דוב קוטב, כתבה ריקי זקן. בקוטב הצפוני סוערות הרוחות, הטמפרטורות נמוכות והקור חודר לעצמות. קרן שמש נדירה, בשוררת הכרה, החורף ארוך, הקיץ קצר. דוב קוטב שם גר, לא אף פעם, לא קר, הוא דוב גדול, הוא רציני, הגר בקוטב, הצפוני. דוב חזק, עם שרירים, לבן כשלג, בין הערים, ואוהב הוא את הכפור ואת מזג האוויר, האפור, מתחבר יותר לחושך מאשר לאור. במי קרח מתקלח, דוב קוטב, שמח. היה טוב, לו בחורף הייתי דוב, אגר פה קרוב, מתקרבל בפרווה לבנה ולא מרגיש את הקור. ואכנס לי לתרדמת בתוך איגלו עגול, עד שהשמש תשוב ותצבע בצהוב את הכל. אבל הוא דוב גדול ורציני, אגר בקוטב הצפוני.